אני מהממסד. חשש גדול שביבי איתם. אני מהממסד, אני רוצה, אני ארים לכם להנחתה לאיזה, לא במיקרו אלא במקרו. שמי חזי, אני עובד רשות המים באגף איכות מים ועוסק במניעת זיהום מים. יש לנו תוכנית בנייה גדולה בשם השומר. זאת אומרת, בכלל יש נושא של פינות צה"ל, ואנחנו באגף מנסים להביא את ההיבטים של זיהום, גם הקרקע, בעיקר זיהום מי תהום, כתוצאה מכל הפעילויות שהיו אפילו חלק מימי הבריטים בצפים, בתל השומר ועוד מקומות, והמי תהום מזוהמים ויש התפשטות של הזיהום, ראה מקרה תעש רמת השרון. עכשיו, המדינה, הממשלה, רוצה לקדם בנייה בכל מחיר, וכל ההתראות שלנו, ואנחנו אגב לא חברים בוועדות, מי שחבר זאת אומרת המשרד להגנת הסביבה, מנסים קצת לעבוד דרכם על כל ההתראות וכל זה, בקיצור, מנפנפים אותנו לגמרי, שלא לדבר עכשיו על זה שתל השומר הפך להיות ומטל, ומטל, שבכלל אין שם זכות ערעור, ויאללה, רצים, והזיהום ימשיך להתפשט, וכל החומרים הקרצינוגנים יחישו יעלו מבני אדמה, ומאבק של, הייתי קורא לזה, פקידים מתוך הממסד, פשוט מתמוסס. אז הנה. בבקשה, נושא לכתבות.